מכירים את זה? שיש את כל התנאים כדי להצליח, ועדיין אנחנו לא מצליחים למצות את הפוטנציאל שלנו. אני מכיר את ההרגשה הזאת, היא מתסכלת. אני אורי ששון והיה לי את הכבוד לייצג את מדינת ישראל בענף הלחימה ג'ודו. במהלך הדרך זכיתי בשתי מדליות אולימפיות ובין היתר פעמיים ברציפות בתואר סגן אלוף אירופה. קרב ג'ודו הוא מראה לאופן שבו אנחנו מתמודדים עם לחץ, עם קושי וכאב, עם הצלחה וכישלון. וכדי להתמודד טוב יותר, אנחנו חייבים גישה מנצחת, גישה של ווינר. הכירו את שיטת ווינר מיינדסט, גישה שפיתחתי לשיפור ביצועי שיא, ולא רק בספורט, אלא בכל אתגרי החיים. איך נערכים לאירוע חשוב או ניגשים למשימה מאתגרת? איך משפרים תקשורת בין אישית ומנהלים משא ומתן מתוך מנהיגות? איך מתמודדים עם פחד במה? איך להתמודד עם מצבים מביכים ולא שגרתיים? אלה הם רק חלק מהמצבים עליהם אני הולך לדבר. בדרך לניצחון רכשתי סל של כלים ייחודיים שרלוונטיים לכל תחומי החיים שלנו. מאז שפרשתי מהג'ודו בעשור האחרון, אני מרצה בארץ ובעולם לחברות, בכנסים, לאנשים מתחומים וגילאים שונים, ובהרצאות ובסדנאות שלי אני מדבר על המיינדסט האולימפי שאני כל כך מאמין בו, ואיך הוא יכול לתרום לחוסן המנטלי שלנו. בכל פרק אני הולך לדבר על כלים פרקטיים שתוכלו ליישם בחיים שלכם משלב הדמיון ועד שהדמיון הופך למציאות. אז בואו נתחיל. אג'ימה!